המלאכים הקדושים העומדים במרומים החוט חידה ואין ואין פותר השם ברחמם נתן לי בית וגם לכם אך מדוע לביתו לא חוזר מלאכים הקדושים העומדים במרומים חוט חידה בלב כואב אגב זה מתנה בשבילך השם ברחמה והיא לי שמש שצוחקת אך מדוע בצער הוא יושב יד כפיים רבותיי מגיע להם מלאכים הקדושים אנא בקשו מאלוקים לשוב הביתה לפתוח דלת העומדים במרומים לא אל תפסיקו דבנונים אין לנו אבא אחר מלאכים הקדושים ובשום אלוקים שוב החלטה לפתוח איזה יופי, איזה עוצמות. והיא שעמד על אבותינו והיא שעמד על אבותינו ולנו איזה יופי, אלופים שלא אחד נראה עמד עלינו לחלותינו עמד עלינו לחלותינו יעקב ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידה. הקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידה. La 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 la